לפני 2,200 שנה הייתה קבוצה גדולה של אנשים שנכנסה למקום מסוים והתחילה להשמיד ולהרוס, לשבור, אבל בשביל מטרה אחת, בשביל להוריד את הרוח, להוריד את הרוח של עם ישראל. מכירים את הסיפור? כן, נכון, אתם צודקים. נס פח השמן, סיפור נס חנוכה, עליו אני מספר, עליו אני מדבר. ניסו היוונים לא להרוג את עם ישראל ולהשמיד אותו סתם, אלא להוריד את רוחו, להוריד את הקדושה שלו, את האור שלו. כך גם עכשיו מזכיר לנו בדיוק, יש אנשים שמנסים להוריד לנו את הרוח, אבל לא ולא, בימים ההם, בזמן הזה, קוראים ניסים גדולים, וכולנו ביחד מצפים לנס הגדול של בית המקדש. כן, אז אמרנו לפני יותר מ-2,200 שנה, היוונים עשו את זה, ובואו נראה איך זה אצלנו. אנחנו כאן ב-101.5 התחנה, תוכנית תחנת רוח, ביחד נתעורר לשבת הקדושה, שבת מיוחדת, שבת חנוכה, איזה אור גדול. היוונים ניסו לגרום לעם ישראל לבוא ולגרום להם שהם לא ילכו בדרך של הקדוש ברוך הוא, ללכת ולהוריד מהם את הרוח, את הרוחניות. מה שעשו היוונים, אמרו, מה נעשה? נבוא ונתמל להם את פח השמן, את האור של בית המקדש. אין לנו בעיה. יישארו להם שמנים. לא נשפוך ונהרוס להם את השמנים. ניקח את פחי השמן, ופשוט נפתח אותם, ונגרום שלא יהיה את חותמו של הכהן הגדול על אותם שמנים. אין בעיה, שיחיו, שהעם הזה יישאר, אבל שלא יישאר כעם יהודי, שיהיה עם ככל העמים. אין לנו בעיה אם הם יראו כמונו, אם הם יהיו חלק מאיתנו. אבל זה שהם מגיעים, ופתאום עושים כל מיני מנהגים מוזרים, הפח שמן הזה זה פח שמן טהור, לא ולא, נגרום להם שלא יהיה אפשר להדליק את החנוכיה עם הפח הזה, נפתח את השמנים, ואז זה גורם שהשמנים האלה יהיו אסורים על בית המקדש. הקדוש ברוך הוא עשה את הנס העצום הזה, ששמן שמספיק ליום אחד, מדליק 8 ימים. אבל בואו נתעכב רגע על הרצון הזה, הרצון של היוונים. רבים מול מעטים היוונים. כמות ענקית של אנשים מנסים להשמיד כאן את העם היהודי. נלחמים מול המכבים, מכבים ראשי תיבות, מי כמוך באלים השם. אלה שהולכים, המכבי הולך רק עם הקדושה ולא מוכן לבוא ולהתייוון, להיות עם ככל העמים. אז מה זה להתייוון? מה הכוונה כאן להתייוון? לא הייתה להם בעיה שהעם שלנו יקיים את התורה ויקיים את המצוות האלו שמובנות בשכל. תורה זה דבר יפה מאוד. תורה זה דבר שכלי. התורה היא דבר חכם מאוד. אתם יודעים שישנם היום מדינות שלמות שיושבים ולומדים בהם בתוכנית הלימודים גמרא, את התלמוד בבלי, כי זה דבר גאון, זה דבר חכם. אז זה לא היה להם בעיה. חוכמה? למה לא? שילמדו. יש לנו בעיה אחרת. יש לנו בעיה שהם לומדים את התורה בגלל שהיא תורת השם. יש לנו בעיה שהם לומדים בתורה את הדברים האלה שהם לא הגיוניים לנו בשכל שלנו. את המצוות האלה שאנחנו לא מבינים אותם. מה הדוגמה הכי טובה למצוות שאנחנו לא מבינים? תומה וטהרה, שמן הזית של בית המקדש, שמגיעים ומתמים אותו. מה ההבדל? זה בדיוק אותו השמן. מה משנה אם הכהן, רק הכהן נגע בזה, או שנגעו בזה גם אנשים שהם לא טהורים או לא יהודים? מה זה משנה?
אם זה היה להם בעיה. ואנחנו, איך אנחנו מתקנים את זה? איך אנחנו מתנהגים בצורה של המכבים? כשאנחנו הולכים בעצימת עיניים, באמונה התאורה הזאת בקדוש ברוך הוא. באמונה הזאת שאנחנו עושים דברים גם כשאנחנו לא מבינים. באמונה הזאת שאנחנו יודעים שכל הניסיונות שקורים לנו עכשיו, כל הניסיונות העצומים במלחמה הזאת, אנחנו יודעים שהכל זה מאת השם יתברך. אנחנו יודעים שגם אם זה נראה לנו חושך כל כך גדול, בפנים יש את האור הזה, האור של חנוכה. גם אם הוא נראה לנו אור של יום אחד, השם יעשה לנו שהוא יהיה אור של 8 ימים. 8 זה מעל הטבע, 7 זה טבע, שיהיה כאן ניסים גדולים, בעזרת השם יתברך. יש דברים כאלה שבאמת אנחנו לא יכולים להבין. אחרי השואה האיומה, היה אנשים כאלה שניסו להסביר כל מיני הסברים, שהסיבה שקורים כאלה דברים, שקרה כזאת השמדה גדולה, זה בגלל כל מיני חטאים כאלה ואחרים של העם. הרבי מלובביץ' יצא אז בקריאה שחס ושלום לומר ככה על העם היהודי. לומר כאלה כתרוגים. אז הגיע מישהו ואמר לרבי, כן, אז למה זה באמת קרה? הרבי אמר לו, אנחנו לא יכולים לדעת. להבין מה קורה בשמיים, אנחנו באמת לא יכולים. מה שאנחנו יכולים זה להאמין ולראות מה אנחנו עושים קדימה. איך אנחנו גורמים שיהיה עוד אור ועוד אור בעולם. נזכר ככה עכשיו באלי ויזל. אלי ויזל הוא היה ניצול שואה. הוא היה אדם שהעביר הרבה את כל נושא השואה כאן בישראל, דאג להעביר הלאה לדורות הבאים. הוא לא רצה להתחתן, הוא לא רצה. והוא כתב מכתב לרבי מלובביץ' שהוא לא מעוניין להתחתן כי הוא לא רוצה שיעשו כאלה דברים איומים לזרע שאחריו. הרבי ענה לו שהרצון של הנאצים ימח שמם היה שלא יהיה המשכיות לעם ישראל. ואם אתה נותן להם את זה, הם מנצחים. התפקיד שלנו עכשיו זה בדיוק ההפך. לבוא ולגרום ליותר המשכיות ויותר המשכיות. ככה אנחנו מנצחים. בדיוק אותו דבר זה נס חנוכה. ובדיוק אותו דבר זה מה שקורה איתנו עכשיו במלחמה. בנס חנוכה רצו לבוא ולהוריד אצלנו את המקום הזה של הקדושה, את המקום הזה של החיבור לרוחניות. התפקיד שלנו זה לבוא ולהוסיף עוד אור, עוד קדושה, עוד חיבור לבורא, עוד עשייה של דברים, של מצוות כאלה שהן גם לא מובנות בשכל שלנו. הסיבה שעכשיו רוצים להשמיד אותנו זה בדיוק מאותו סיבה
שאז רצו. הסיבה שרוצים להשמיד אותנו, כי אנחנו יהודים. כי אנחנו מתנהגים כיהודים. כי אנחנו עם, בנים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים להיות יותר יהודים, יותר חזקים ביהדות שלנו, וככה לנצח אותם. כמו שאנחנו יודעים, חושך לא דוחים במקלות. חושך פשוט מוסיפים באור והוא הולך לבד. מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שלום עליכם מלכי השלום, מלכי עליון. ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, בואכם לשלום. כן, ואת החושך הזה, איך שאנחנו בעצם מוסיפים בו עכשיו באור, והוא הולך. ידועה המחלוקת בין בית שמאי לבית הלל, כיצד מדליקים וחוגגים את חג החנוכה. איך מדליקים את החנוכיה? האם אנחנו מדליקים אותה? על פי הימים שנשארו לנו לחג, מתחילים בשמונה נרות ויורדים שבע, שש, חמש, כמה ימים נשארו לנו לסמוח, עם החג, או האם אנחנו מתחילים בנר ראשון ולאחר מכן 2, 3, 4, 5. למה? כמה ימים כבר עשינו בחג? מה התשובה? אנחנו יודעים איך אנחנו מדליקים. מה הסיבה? כי הולך ומוסיף באור. התפקיד שלנו הוא חס ושלום לא להוריד נרות, אלא להוסיף. אנחנו עכשיו לפני שבת קודש נדליק נר שני. לאחר מכן מוצא שבת נר שלישי, נר רביעי, נר חמישי. אנחנו מוסיפים עוד אור ועוד אור. האור הזה שאנחנו מוסיפים הוא לא רק אור שמדליקים בנר, הוא אור פנימי שלנו, הוא אור ביחד. כל העם ביחד עושה אור, אור אמיתי, אור של קדושה. ואנחנו תמיד צריכים להוסיף בו עוד ועוד ועוד. גם כשמסתיים חנוכה. לא מדליקים בפועל נרות, אבל הראש הוא ראש כזה של הולך ומוסיף, הולך ומוסיף. לכן, בגלל הקדושה המיוחדת הזאת של הנרות, בזמן ההדלקה אנחנו לא מוותרים. אנחנו עומדים ליד הנרות, מדליקים אותם עם הברכה, ולאחר מכן יושבים לידם, מתפללים על החטופים שלנו שיחזרו, מתפללים על החיילים המתוקים שלנו, שהשם ישמור עליהם, ויחזרו אלינו לכאן בריאים, ושלמים, ושמחים ומאושרים, בריאות נפש, בריאות גוף. וכשאנחנו ביחד כל העם, מתפללים על החיילים שלנו ועל החטופים שלנו, זה פועל למעלה בשמיים, דברים עצומים וגדולים. כי האחדות הזאת בינינו, והאהבה, והאכפתיות ליהודים האחרים שבתוכנו גורמת שמחה עצומה אצל הקדוש ברוך הוא, והוא ישמור על כולנו. אבל אסור לנו להסתפק רק בלהעיר את עצמנו. התפקיד שלנו זה להעיר בחוץ, להעיר גם את האחרים. את החנוכיה צריך להדליק בפתח ביתו מבחוץ, בשביל להשפיע עוד אור ושמחה על האנשים מסביב. בבית המקדש, איך החלונות היו? הם היו עשויים בצורה, זה נקרא שקופים אטומים. זאת אומרת, כל החלונות בבתים היו בצורה שהחור מבחוץ הוא קטן, ואז כלפי פנים בבית החור הוא גדול, בשביל שהאור ייכנס מבחוץ לבפנים, מתרחב האור לבפנים. מבית המקדש החלונות היו הפוכים. מבית המקדש החלון עצמו דק והוא מתרחב כלפי חוץ. כי המטרה הייתה להאיר את העולם שבחוץ.
גם אנחנו. איך כתוב? פתח ביתו מבחוץ. התפקיד של החנוכיות שלנו היא להאיר את הסביבה שלנו. לא רק להסתפק בי, בילדים שלי, באישה, במשפחה, באמא, אלא להאיר בחוץ גם, לחברים, לאנשים האלה שצריכים את המילה הזאת, את החנוכה שמח שלנו, הלבבי, שיעורר אותם ויחבר אותם. וזה התפקיד שלנו. לשים בבניין שלנו איזה חנוכיה בחוץ, ולכתוב לילוי נשמת הנרצחים ולהצלחת החיילים שלנו והחזרת השבויים. כל מקום שאנחנו יכולים להוסיף עוד אור ועוד אור. זה התפקיד של כולנו. הולך ומוסיף, אבל דואג גם כן לכל החברים ולכל השכנים ולכל היהודים שמסביבי. גם אנחנו, בתפן והסביבה וכל המקומות מסביב, כל החיילי מילואים שנמצאים פה באזור, וגם בעזה שלחנו 10 חנוכיות ענקיות של 3.5 מטר, עם מאות חנוכיות לחיילים שבשטח מדליקים אותם. בשביל מה? בשביל ללכת ולהעיר. את כל זה אנחנו עושים לילוי נשמת אמא של אחד מהחברים שלנו, שהוא יש לו מפעל גדול של נרות. השם של האבא, סליחה, אבא של אחד מהחבר'ה שלנו, אני עוד רגע אגיד את שמו, אבל זה התפקיד. זה התפקיד של כולנו. לבוא ולהוסיף באור. את הדלקות החנוכיה האלה אנחנו עושים עם החיילים לעילוי נשמת מרדכי ישראל בן אברהם. ולהצלחת כל החיילים שלנו במלחמה. אז רק משהו קטן ככה לסיום. כמו שאנחנו יודעים, יש מחר גם הדלקת נרות שבת וגם הדלקת נרות חנוכה. חשוב מאוד להוסיף בעוד אור כמה שיותר אנשים שישתתפו בהדלקת החנוכיה המשפחתית. אבל היא צריכה להיות, שימו לב, לפני הדלקת הנרות שבת. כי ברגע שאמא מדליקה נרות שבת, היא הכניסה כבר את השבת. לכן קודם כל, הדלקת נרות חנוכה, ולאחר מכן, הדלקת נרות השבת. והשבת שלנו היא גם שבת מברכים, מברכים חודש טבת, זה הזמן לומר את ספר התהילים, ולהזכיר את החיילים שלנו. אז שיהיה לכולנו חג חנוכה שמח ומאיר, מאיר, עם הרבה אור, אור ושמחה לכל עם ישראל בכל מקום שהוא. בשורות טובות לכולם, שבת שלום ומבורך, חנוכה שמח.